בוקר טוב לכולם, ותודה שהגעתם לעיר היפה הזאת. אני מקווה שגם תיקחו טיפה זמן להסתובב, לראות את כיווני הפיתוח וליהנות ממנה. אנחנו מאוד שמחים לארח את הכנס הזה, זה לא פעם ראשונה שאנחנו מארחים. פעם אחרונה שאירחנו אלי הורוביץ, זיכרונו לברכה, היה בין באי הכנס, והקדיש לנו הרבה זמן, ואנחנו שומרים אותו עמוק בזיכרוננו. ויפה עשיתם שקראתם לכנס הזה על שמו. אנחנו ביקשנו שהכנס הזה יערך כאן בעיר במסגרת המאבק הלא פשוט שלנו על תשומת הלב הלאומית. כפי שאתם יודעים, תשומת הלב הלאומית מתנקזת במדינת תל אביב והוזנחה מדינת הצפון והדרום. היום הממשלה עשתה לאחר 66 שנים את הצעדים הנכונים לגבי הדרום, אבל ממש לא עשתה צעדים משלימים לגבי הצפון, למעט העובדה שהשבוע שעבר הוחלט על הקמתו של הנמל העתידי של מדינת ישראל כאן בחיפה. אני נכנסתי לתפקיד ב-2003 בנתוני פתיחה קשים מאוד, 12% אבטלה, לא בנו פה ולו בית אחד, הכלכלה הידרדרה, הייתה פה הגירה שלילית, הצעירים הצביעו ברגליים כנגד העיר, מפעלים גדולים עזבו, משרדי הממשלה עזבו, פשוט אני מצאתי סיטואציה שבעיר התחתית ובהדר, שתי השכונות הליבה של העיר הזאת, היה מיליון מטר ריקים. זאת סיטואציה מאוד מאוד קשה. אחת הסיבות שאנחנו ניתחנו מה בדיוק קורה, זה בדיוק הנושא של הכנס הזה. הוגדר פה בדף הפתיחה מה זאת רגולציה, שזה ציווי ושליטה, זאת אומרת הרגולציה המסורתית הייתה שהרגולטור פשוט מתעלל בצרכני הקצה, זה בדיוק נעשה כאן בחיפה בצורה מאוד מושלמת, במיוחד בכל מה שקשור בתכנון ובבנייה. והנושא הראשון, שני נושאים ראשונים טיפלנו בהם כהרף, מאחר וכל צמרת העירייה הגיעה מהמגזר העסקי, ניסינו ליישם את עקרונות המגזר העסקי על המגזר הציבורי. דבר ראשון, אני חוויתי, נכנסתי ללשכת ראש העיר, הושמו לי לחתימה תשובות לאזרחים, אני מסתכל מתי האזרחים פנו, זה היה 8 חודשים קודם. אני אמרתי שאם אני הייתי נותן אחרי 8 חודשים תשובה ללקוח שלי במשרד שלי לערכת דין, לא היו לי לקוחות. עשינו רוויזיה עצומה בכל המתן, בכל האינטראקציה בין העובדים לבין האזרח, ואנחנו הצלחנו להוריד את מתן התשובה המלאה לאזרח ל4 ימי עבודה, ומי שפונה אלינו ב-106, הטיפול ב-106 הוא ב-24 שעות, ואחרי 24 שעות הוא מקבל SMS מפורט לגבי מה סוג הטיפול שבוצע, ושואלים אותו גם אם הוא היה מרוצה, כי הוא יכול לחזור, יש שיטה לחזור. אבל זה ניחא, זה בשביל המצב רוח ובשביל האווירה הטובה בעיר, ויצירת האמון בין הצרכני הקצה לבין השלטון. אבל הדבר החשוב ביותר היה זאת הרוויזיה בתכנון ובנייה. אני גם ניסיתי לשכנע את הממשלה שלא צריכה להיות חקיקה כדי לעשות שינוי דרמטי בתכנון ובנייה, אבל לא צלחתי, ואנחנו עשינו אותה באמצעים שלנו בעיר חיפה. מה עשינו? דבר ראשון שעשינו, לקחנו את כל תיקי הבנייה, ואם אתם בטח מיהודאים, אתם יודעים שכל תיק של בניין הוא אובי כזה, אנחנו המסנו אותם על מסעיות, והבאנו אותם לחברה שסרקה את כולם, וכל תיקי הבנייה עלו על האינטרנט. מה זה מנה דבר ראשון? זה מנה שבדרך כלל השיטה שאזרח היה מקבל את תיק הבנייה שלו, הוא היה מפקיד תעודת זיהוי, הולך לפקיד, הפקיד היה מטפל. בדרך כלל, ואני לא רוצה לחשוד בקשרים, היו נעלמים מסמכים גם. והפקיד, רק פקיד אחד היה יכול לעבוד מול התיק הזה. הדבר השני שעשינו אחרי שסרקנו את כל התיקים, ניתחנו את כל תהליך מתן הרישיון. והסתבר שעל פי החוקי מדינת ישראל, אדם שמגיש בקשה לבנות בניין עובר 160 תחנות. ה-160 תחנות האלה מחולקות חצי בחצי, 80 אצל היזם ו-80 אצל השלטון.
מה שאנחנו עשינו, אנחנו הענקנו לכל תחנה קצובת זמן. את הקצובת זמן הזאת אנחנו פרסמנו באינטרנט. כל תפקידו של המנהל בבוקר זה לראות על הצג שלו את כל התיקים שנמצאים בטיפול, ולראות אם העובדים שלו עומדים בקצובת הזמן הזאת. יש סמיילי צוחק וסמיילי בוכה, ולפי זה הם יודעים מי חורג מקצובת הזמן ומי לא חורג מקצובת הזמן. ודבר נוסף, סגרנו את כל קבלת הקהל, הכל מתבצע דרך האינטרנט, כולל התשלום והשאלות וההחלטות. יושבת פה סגניתי, הגברת חדוה אלמוג, שהיא סגנית ראש העיר אחראית על תכנון והבנייה, והיא מוציאה לפועל את הדברים האלה. למה אנחנו הגענו כתוצאת קצה? אנחנו בעיריית חיפה מעניקים רישיון בנייה בחודש. ומה שקרה כתוצאה מכך, כל העיר מלאה מנופים. אנחנו בונים 5 שכונות במקביל, השקעות ענק, קבלנים שמעולם לא הראו את פניהם אצלנו, שלא הצלחתי להביא אותם אפילו לסיור עם ראש העיר בעיר, הם פה בהשקעות ענק. השקעות ענק בתשתיות תחבורה, שר התחבורה שאתם תערכו אותו כאן, קרא לי יום אחד ואמר, הכסף של משרד התחבורה יעבור לעיריית חיפה רק מול ביצוע. אם אנחנו נגיע למסקנה שאתם המבצעים הטובים, הכסף יבוא לפה. עד היום הושקעו פה 6 מיליארד שקל בתשתיות. אתם נוסעים מהבניין הזה לאקו 10 דקות. תעשו את זה כשאתם פה, תראו. אבל אני אישית עוסק בפתיחת סתימות. אין לי שום בושה להתקשר לפקיד 17 ברשימה, או להתייצב בפניו ולשאול מה קורה. אני עמדתי בראש ועדת האיגוד של מנהרות הכרמל, אני פתרתי את כל בעיה שנקרתה על דרכי, אנחנו גמרנו את הבנייה של מנהרות הכרמל שנה לפני המועד. שנה לפני המועד, פרויקט של 1.5 מיליארד שקל. הדברים האלה אפשריים, הם אפשריים, אנחנו עשינו את זה מחשוב ברמה מאוד גבוהה, שינוי הרגלים של העובדים, חיוב העובדים לעבוד מול מחשוב, זה היו עובדים ותיקים שאף פעם לא עבדו מול מחשוב, אין לנו קבלת קהל, והדבר הראשון שבא לידי ביטוי, וזה נושא אחר שלכם פה, נעלמו כל המאחרים מהמסדרונות של העירייה. אין מאחרים במסדרונות העירייה. אנחנו כבר נמצאים 4 שנים אחרי הרפורמה הזאת, אנחנו הצענו את הרפורמה הזאת לכל העיריות האחרות, אף אחד לא ישמע, זה קשור גם בהרבה כסף, אנחנו השקענו ברפורמה הזאת 10 מיליון שקלים, הסריקה וכל השינוי של המחשוב הוא לא פשוט, אבל בהחלט אם המדינה הייתה רוצה לטפל בצרכני הקצה, וזה שם המשחק, חייבים לראות באזרחים צרכני קצה שמשלמים לנו את המשכורות, מעסיקים אותנו, ואנחנו נותנים להם שירות מהיר, בדיוק כפי שנעשה במגזר העסקי. זה יכול להתבצע אם מלמעלה זאת רוח המפקד, ומצד שני, אם כל המכרזים לתפקידים הם אמיתיים. הדבר הראשון שעשיתי, לא שיניתי ולו דמות אחת בלשכה שלי, כדי להעביר את המסר שכל המכרזים יהיו אמיתיים, ואני אספתי סביבי צוות יוצא מגדר הרגיל עם יכולות ביצוע ויכולות חשיבה. וברגע שיש לך את הדבר הזה, יש לך ביצוע. רק מה, וזה מילת סיכום שלי, והכנס לא עוסק בזה, המדינה חייבת להיות רגולטור. היא חייבת להיות רגולטור ציוני. ולמה הכוונה בהקשר הזה? היא חייבת לחזור לאתוס הציוני הבסיסי של ביזור אוכלוסייה וביזור אמצעי ייצור. אם אתם נוסעים בכביש 6 ועוברים את שואם, ואתם רואים את כל הבונדט שהולך ומוקם שם, זה הכל בונדט של חיפה והצפון. אם רוצים לרוקן את הצפון ואת חיפה, זה מה שהממשלה עושה את זה. אני נכנסתי לתפקיד ב-2003, אחוז היהודים בצפון היה 37%, היום הוא 21%. אנחנו מתאבדים. אין חשיבה על העניין הזה, את אף אחד זה לא מעניין, לא מעניין, למשל, ב10 שנים עד 2010, מ-2000 עד 2010, עזבו את הגליל 88,000 צעירים יהודים, 77,000 זה גודלה של רעננה. אנחנו לא מבינים את המשמעויות האלה, אבל אנחנו נקום בוקר אחד
ותדעו, אין בעיה עם האויבים מסביב, עליהם נדע, ותראו איזה אחדות נוצרה בצוק איתן. אנחנו נדע לטפל בעניין הזה. מה שאנחנו לא יודעים זה בכיווני הפיתוח. מעולם לא ישבה ממשלת ישראל, איזושהי ממשלה, ודנה בעניין של צפון ודרום. מעולם לא דנו, לא דנו בביזור, לא דנו אפילו בביזור, תזבו, תרבות. אין ביזור תרבות אפילו, שלא לדבר על רפואה. והכל נעשה בשלופים, בלי חשיבה הוליסטית לאן הדברים האלה הולכים. וזאת הסיבה שאני רציתי את הכנס הזה כאן. רציתי את מעצבי דעת הקהל כאן, ואני מוכן לארח אותם כל שנה. וזה טיפה להסיט את תשומת הלב ממדינת תל אביב, לכיוונים האמיתיים של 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 המדינה הזאת, על על, על אותם גבולות שיש עליהם קונצנזוס ומוחלט בכל העולם, וזה ניתן לעשות. אין סיבה להפוך את מרכז הארץ למקום הצפוף ביותר בעולם, יותר מהונג קונג. זה הולך לקרות ב-2020. אז תודה שבאתם, תודה ששמעתם אותי, ותודה מאוד גדולה אם גם תסתובבו בעיר ותראו על מה אני מדבר.